אחרי חטיפתם ורציחתם של שלושת הנערים ב-2014, הקשיחה הממשלה את תנאיהם של האסירים, ולפי הפרסום, כעת הקלו את התנאים, ומשחקי היורו, הם ניתנים להם לצפייה חופשית, הם יכולים לבקוש בקנטינה מוצרים נוספים בזכות אותם 200 שקלים שנתנו להם, ואפילו לשחק בפלייסטיישן. האסירים הביטחוניים האלה רואים בהקלות האלה פשוט רפיסות וחולשה של שירות בתי הסוהר כלפיהם, וזה דבר שרק יוביל לדרישות נוספות בעתיד.